אצלנו במוצקין כל תושב נחשב. אני רוצה להודות לראש העיר מר חיים צורי ולמנהלת עיר ללא אלימות אורטל ולארז המאמן שדאגו לנו למשחק המהנה הזה ובכלל כל השנה, שנתנו לנו פעילויות אשר תרמו לנו ולימדו אותנו לאמת וערכים טובים. כל הכבוד. יופי. אצלנו במוצקין, אצלנו במוצקין כל תושב נחשב. אצלנו במוצקין כל תושב נחשב.